שלום רב, כאן רננה אורלב. מדיטציה, חיבור להדרכה הפנימית, לקול הפנימי, קיול הגופים האנרגטיים וחיבור ליקום כולו. בימים אלו של תקופה אנרגטית מעניינת ומסקרנת, חשוב שנדע לעצור, להניח את הגוף, את הנפש ואת שאר הגופים האנרגטיים שלנו. ודאו שנוח לכם ושאתם במקום בטוח. אפשר לשבת ואפשר לשכב, אפשר בבוקר כשקמים, אפשר בכל רגע ביום. תסרקו לאורך הגוף ותראו אם יש מקום שיש בו מתח, החזקה. בואו ניקח נשימה עמוקה ולאט לשחרר את הנשימה. לכמה דקות ביחד נתבונן בנשימה והגוף לאט לאט מתרווח. נתבונן בנשימה שנכנסת ועוזבת את הגוף. שימו לב לבית החזה, עולה ויורד. האם נוכל להיות עם ההרמוניה הזו? עליית החזה והנשימה. אנחנו מחפשים במדיטציה איזון, הרמוניה, ואת ה-inner voice שלנו, את הקול הפנימי שלנו. שחררו את הכתפיים והזרועות, הראש כבד, הגוף שוקע מעט, מרפא. בואו ננשום יחד ונראה איך הנשימה הזו הופכת להיות ארוכה יותר ועמוקה יותר. מצוין. שחררו את הבטן כך שהנשימה תגיע עמוק יותר. שחררו גם את הירכיים ואת האגן. שחררו מתח ברגליים, בברכיים. שוב נשימה מהנחיריים, בית החזה לבטן והחוצה, נשיפה ארוכה. נביט אל כפות הרגליים ונזמין אותן להרפות. בעונות של כפות הרגליים מרפות, זרועות, הגב, צוואר. תודו על כך שאתם עכשיו מעניקים לעצמכם את הזמן הזה, את היכולת לעבוד, את היכולת לעבוד עם עצמכם. נאפשר לאפיים, למשקל שלהם להיות כבד על העיניים. נרפא את השרירים שסביב העיניים, מאחוריהן, מאחורי העיניים. כל שרירי הפנים מרפים וגם יש איזו הרמוניה בפנים בהנחת השרירים. החזה עולה ויורד עם השאיפה והנשיפה.
אם יש עוד מחשבות שמה, בואו נניח להן להתמסר למה שקורה עכשיו. ובתקופה שככל שנביט פנימה ונלמד את השקט בתוכנו, נוכל לעבור בהודיה גדולה את הימים האלה. כי יש קסם באוויר והוא ילך ויגדל. ויש כאן איזה מאזן כוחות, כן? איפה התודעה שלי מונחת? בין הקושי והעומס בחיים, לבין ההודיה וראיית הטוב שיש בחיי. בואו נביא את תשומת הלב אל האוזניים שלנו, על שני צידי הראש של האוזניים. הכרת הטוב בכך שאני יכולה עכשיו להקשיב. האוזניים שלי יש להן את היכולת של ההקשבה. זו הכרת תודה, הכרת הטוב. זאת אומרת, בכאן ועכשיו מתקיים הרבה טוב מעצם היותנו. מתוך המבט הזה שהעמיק פנימה, המבט שמתבונן בין הגבות והחושים מכונסים, ניפתח לראייה הפנימית, אל הידיעה הפנימית. יש משהו עמוק בתוככם, בתוככן, שיש בו ידיעה של הטוב. אור פנימי, מנצנץ, שגם בזמנים מאוד קשים שעברנו בחיים וכמעט קרסנו, הייתה שם ידיעה מאוד עמוקה. איתות פנימי. אנרגיה חיובית. וממש ניתן לאנרגיה הזו, יש לה איזו ויברציה מסוימת, כן? נאפשר לה לנוע מלמעלה לאורך הגוף. אנרגיה חמימה. ממש נזרום על גלי האנרגיה הטובה הזו של הידיעה. המבט הזה ממש משנה את התדר האנרגטי שלנו. אנחנו מבססות עכשיו את התדר לאמת הפנימית הזו, שהיא החיבור לעצמנו, לידיעה, ומכאן גם חיבור ליקום ולתופעות היקום הרחבות. כשאני אומרת את זה, כוונתי לאהבה אינסופית שנמצאת כאן תמיד. אנחנו ברגע זה פותחים את הראייה שלנו בשדות האנרגטיים שלנו לראייה זו. זה הזמן להתחבר לאנרגיה הזו, אל האמת הפנימית שלכם. בתוכה נמצאת התשובה מי אתם באמת, ויש שם ידיעה, גם אם היא ללא מילים. זו אותה תחושה אנרגטית נעימה, שזורמת ממעלה ומורד הגב שלנו, עמוד השדרה, העורף, עד קצה אצבע הזנב ואל הרגליים, הידיים, הפנים והראש. שאיפה נשיפה. אנחנו נסכים לתדר החדש שעובר בנו. ועוד מעט, כשנחזור אל המציאות העכשווית, נבוא קצת אחרת.
שימו לב איפה שוכן המקור של האמת הפנימית, של הידיעה. ממש נבסס את זה בזיכרון גוף. נחוש את התדר האנרגטי של הניצוץ, של הידיעה, והאדוות שלו אל מערכות הגוף הפיזיות, הרגשיות, המנטליות, והחיבור למקום גבוה. ואנחנו חוזרים אל מרחב הגוף, כפות הרגליים, מתרווחים אל הנשימה, ועוד רגע אנחנו נפקח את העיניים. רגע לפני, דרך כפות הרגליים, נחווה את החיבור לכדור הארץ, לאדמה, את הידיעה הפנימית שאנחנו בחיבור לאדמה ולתמיכה ולביטחון וליציבות. אפשר להניע את כפות הרגליים, האצבעות, קצת את הכתפיים, תתחיל איזו תנועה בגוף, נפקח את העיניים ונחזור אל מציאות חיינו. תודה רבה. תעבירו את המסר כמה שיותר ממני, רננה אורלב.